איזה כיף שאתם נותנים לעצמכם את המתנה הזאת של שנייה לשבת ולפגוש את עצמנו. כמה זה לא מובן מאליו הרצון הזה לעזור לעצמנו להתמקם יותר טוב, וההזמנה היא להתיישב בצורה נוחה, מי שרוצה לשכב, ואפשר להתחיל לעצום את העיניים ורק להתמקם, לוודא שנוח לכם ושאתם נושמים, ולהיזכר שיש לנו גוף והוא מאוד חכם והוא גם מאוד רוצה להיות רפוי. אז נוודא מה שלום המצח שלנו, האם הלסת, האם אפשר לשחרר שם איזשהו משהו, האם הלשון שלנו יכולה להרפות טיפה. וניקח נשימה עמוקה דרך האף ונוציא את האוויר לאט לאט דרך הפה, וניקח נשימה נוספת דרך האף, ובהוצאת אוויר אנחנו נרפה את הכתפיים. ותוך כדי שאתם ממשיכים לנשום, אז אני רק רוצה לחדד שאנחנו נצא לאיזה מסע מדומיין והזמנה להצטרף אליי, ואני רוצה כמו להעביר אליכם חלק מהאחריות של לא לנסות כזה לדמיין את זה, אלא ממש תהיו שם, תפעילו את החושים, מה אתם רואים, מה אתם שומעים, מה התחושות שיש לכם בגוף. זה פשוט יעזור לכם לחוות את זה בצורה יותר עמוקה. אז ההזמנה היא לחשוב רגע על ההתמודדות הקרובה הזאת שיש לנו. אולי איזושהי סיטואציה שאנחנו מאוד רוצים להרשים בה. זה קשור לעמידה בפני קהל, אולי איזו פגישה. וככל הנראה זה לא התמודדות חדשה. לרוב אנחנו סוחבים דברים כאלה במשך שנים. אז ההזמנה היא לאסוף את כל המידע, את כל התוכן שקשור להתמודדות הקרובה. איזה דחפים יש לנו, מה ההיסטוריה, הזיכרונות, הרגשות, כל מה שקשור לזה. תתחילו לאסוף. ואנחנו, אחרי שאספתם, ההזמנה היא לקחת נשימה עמוקה דרך האף, ובהוצאת אוויר כל הגוש הזה, כל המאגר מידע הזה עוזב את הגוף שלנו. כל הדחפים, כל ההיסטוריה, כל מה שקשור לאנשים, הזיכרונות, כל המורכבות של זה עוזבת אותנו, וכל הגוש הזה כמו נח על הברכיים שלנו. ממש תראו את זה. ובשלב הבא, מה שקורה זה שאנחנו בתוך הדמיון שלנו, אנחנו עוזבים לרגע את הגוף שלנו, ותעמדו ליד הספה, תעמדו ליד הקורסה, ותסתכלו על האדם הזה שיושב מולכם. ואני אשאל מספר שאלות. מה אתם מרגישים כלפיו? כלפי האדם הזה? האם אתם מחבבים אותו? האם הוא אדם ראוי? האם הוא שלם? האם אתם אוהבים אותו? אותה? ותיזכרו בגוש הזה, תיזכרו שנייה בהתמודדות הזאת שנחה על הברכיים. ובשלב הבא אני מזמין אתכם כזה כמו שוב בדמיון לצאת מהחלון או לעזוב את המקום הזה שאתם נמצאים בו, וממש תעלו למעלה ותצליחו לראות ממש את כל השכונה, אולי את כל העיר, מלא אנשים מסביבכם. ותבדקו אם אתם מצליחים לזהות שגם הם מתמודדים עם דברים
וחלקם גם אולי מתמודדים עם דברים שהם מאוד מאוד דומים להתמודדות, לבעיה, לאתגר הזה שיש לנו. ובין כל האנשים האלה עדיין תצליחו לראות, לזהות כזה את עצמכם. ואני אשאל שוב, מה אתם מרגישים כלפי האדם הזה? האם אתה חושב שהוא אדם ראוי? האם הוא אדם שלם? האם את מחבבת אותה? האם אתם אוהבים אותו, אותה? ותיזכרו שוב, בהתמודדות הזאת, בגוש הזה, עם כל המורכבות של זה, שנייה תרגישו את זה שוב. ובשלב האחרון, עברו כבר 10 שנים. ואנחנו רחוק רחוק לתוך העתיד. ובצורה די קסומה, האתגר הזה, או ההתמודדות הזאת, הפכה להיות למקור כוח אדיר אצלכם. ממש משאב. משהו שעבדתם עליו, משהו שפיתחתם, משהו שאתם ממש גאים בו עכשיו. הדבר הזה של פעם נהיה עוצמה אצלכם. משהו שאתם כזה ממש בטוחים לגביו. ותיזכרו שלפני 10 שנים ראיתם איזה סרטון באינסטגרם, אולי שמעתם את זה בספוטיפיי, איזה גרג אחד עשה איזשהו תרגיל של לדמיין איזושהי התמודדות, ותיזכרו שפעם התמודדתם עם משהו, תיזכרו בהתמודדות הזאת. איך זה הרגיש, ואת הפער הזה של איפה אתם עכשיו היום. ואם יכלתם לכתוב איזשהו פתק שיחזור 10 שנים אחורה, ולהגיד לעצמכם משהו שאולי יכול לעזור לכם בהתמודדות הזאת אז, מה הייתם כותבים על הפתק? מה הייתם רוצים למסור לה? מה הייתם רוצים למסור לו? והזמנה כזה ממש לכתוב משהו, לדמיין שאתם כותבים משהו. אתם חוזרים אחורה וכזה שוב למעוף הציפור הזה. תראו את כל השכונה, תראו את כל האנשים, תראו את עצמכם שם. ואפשר לפתוח את הפתק ולהקריא את זה. תקריאו את זה שנייה. וחזרנו ואנחנו נעמדים, צופים ממש קרוב על עצמנו, ליד הספה, ליד הקורסה, ואפשר להקריא שוב את הפתק הזה. ואתם חוזרים לתוך עצמכם, ואפשר שוב לפתוח את הפתק ולהקריא את זה. תיזכרו. תעשו את הדבר האמיץ. זה ממש בסדר להיות איך שאתם. זה יחלוף. תודה.